הסרטון שלחצתם עליו הוא העלאה מחדש מבלוג שלחתי לצלם בין מכבי תל אביב למכבי חיפה שהתקיים ללא קהל חוץ במסגרת המחזור ה-30 של עונת 24-25. כזכור, אני מעלה את כל סרטוני הוולוגים שצילמתי בערוץ הראשי לכאן עד הסרטון הבא שאני הולך לצלם, החדש שאני הולך לצלם, שהוא בעזרת השם יהיה באר שבע נגד מכבי תל אביב בטרנר. אני מאוד מקווה. מכבי חיפה, תודה רבה! שלום לכם, שלא תגידו שאני לא אובייקטיבי, יש לנו ולוג היום שייתן את הבמה למכבי תל אביב אחרי שהיה לנו כבר הפועל, בני יהודה וביתר. לדאבוני, הקהל של מכבי חיפה כמובן לא מגיע למשחק, אבל אל תדאגו, אני עוד אהיה נוכח במשחק של מכבי חיפה, גם העונה. 10 ימים אחרי הניצחון על מכבי נתניה שכלל את השער היוצא מן הכלל טוב של ערן זהבי, מכבי תל אביב חוזרת לבלומפילד למפגש מסוג סופר קלאסיקו ישראלי. חייב לומר ברמה האישית שאני מאוד מחבב את זה שהמינוח הזה מנורמל בתקשורת ונתן לראות אותו גם בטלוויזיה. זה עוטף את המשחק הזה בעוד קצת יוקרה, לא שהמשחק הזה זקוק לתוספות. מכבי חיפה עוברת תקופה לא פשוטה, כלום לא עובד, וזה נראה שבקיץ יצטרכו לקבל כמה החלטות מאוד קשות. במשחק האחרון נגד הפועל באר שבע, זה באמת היה נראה שיש שם לא מעט שחקנים שלא ראויים לבוש את החולצה הירוקה, ואם מכבי חיפה באמת רוצה לחזור ולהתחרות על הצלחת בעונה הבאה, כנראה שהם יצטרכו לעשות חריש עמוק בסגל, מה שנקרא. עד היום מכבי תל אביב ומכבי חיפה שיחקו אחת נגד השנייה לא פחות מ-221 פעמים. 95 פעמים זה נגמר בניצחון תל אביבי, לעומת 70 ניצחונות חיפאים, כמובן 56 פעמים זה נגמר בתיקו. בעשרת המשחקים האחרונים, שתי הקבוצות ניצחו 4 פעמים כל אחת, ושני משחקים הסתיימו בתיקו. הפעם האחרונה שהשתיים נפגשו כאן בבלומפילד, זה נגמר בשוויון אחד, ועל הקווים עמדו רובי קין ומסי דגו. בשני הצדדים מן הסתם אנחנו נראה מאמנים אחרים היום, כשכעת הקרח הוא בצד הצהוב, והבחור עם הג'ל נמצא בצד השני. מה דעתך על זה שהיום הקהל של מכבי חיפה לא נמצא באצטדיון? אני אגיד לך את האמת, מבאס, אני אוהב כדורגל ישראלי, אמוציות, קהל, ירוק מול צהוב, אדום מול צהוב, צהוב מול צהוב שזה בית"ר מול מכבי. וואלה, מבאס, אני אגיד לך את האמת, זה הבאסה שלי. אוהב את היציאה, אוהב את האווירה, זה מליט אחד את השני, זה יוצר אמוציות יותר גבוהות, יוצר עידוד יותר טוב. באסה, על ההתאחדות. הפרדיקשן שלך למשחק, התוצאה? אני חושב שחיפה באים היום קשה, באים משחק להילחם. אני מפחד מטעמי נחס להגיד תוצאה. מפחד. אני לא אגיד את זה אונר, כי זה עושה נחס. אני לא אוהד מכבי טיפוסי בקטע הזה, אבל אני מקווה שיהיה טוב, ואני מאמין שיהיה טוב, כי אנחנו קבוצה הרבה יותר טובה. בשולי הדברים, ב8:30 יש משחק מכבי תל אביב ומכבי חיפה. ומתי שמו את באר שבע בית"ר? בערך באותו זמן. זה מה שנקרא ניהול חכם של המוצר, כל הכבוד המנהלת. תמשיכו ככה, אתם תגיעו קרוב מאוד.
אושר. מחצית בבלומפילד מרגישים את החיסרון של הקהל של מכבי חיפה. זה משפיע על האווירה במשחק, לפחות לדעתי זה מאוד מאוד משפיע. אני חושב שכשיש שני קהלים כאלה במשחק כזה טעון, מזין את הקהלים ומרגישים את זה שהאווירה לא מאוד אינטנס, מאוד מאוד רגוע, למעט פיקים מסוימים. לא מרגישים אווירה של משחק כזה גדול, ולדעתי זה גם מקרין על השחקנים בסופו של דבר של שתי הקבוצות. מכבי תל אביב היה מספר מצבים למצוא את הרשת, כל מיני מצבים טובים, אבל הם לא מצליחים למצוא את הרשת, ממשיכים להחמיץ. רמת המשחק חוץ מזה לא מרגיש כמו משחק עונה. לבית"ר ירושלים לפי הדיווחים, וכאן שמעו קריאות היש. והתוצאה, מכבי תל אביב, מכבי חיפה. תודה רבה. ומכבי חיפה משווה ל1-1 משער נהדר, וזה באמת מוזר לשבת פה ולא לשמוע שאגות יש. 1-1. תוך עניין של כמה דקות עברנו ממצב שמכבי תל אביב הובילה את הטבלה ב4 נקודות או אפילו יותר, למצב ששוויון נקודות, שמכבי חיפה משווה ל1-1. שמת גול, למי הוא זה, אתה... כן. המשחק הזה מסתיים בשוויון אחת, ערן זהבי. סיום המשחק, לא הסופר קלאסיקו הישראלי שציפינו לו. כבר אמרתי מההתחלה שהאווירה יכולה להיות יותר טובה עם קהל חוץ. זה היה מאוד מוזר לראות את השער הזה של סברינה ושקט במגרש, זה הרגיש כמו משחק נבחרת נגד בלרוס ברמה הזאת. מכבי תל אביב בועטת בדלי, והליגה שלנו מוכיחה שעוד צמוד ומרתק. מרוץ האליפות הולך ללכת עד המחזורים האחרונים ממש כנראה. באר שבע היום גילתה הירואיות, צריכה לנצח את המשחק ומכבי תל אביב לא הצליחה לעשות, למרות שער של ערן זהבי שממשיך להיות שחקן הקלאץ' של מכבי תל אביב. מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם אותו תנו לייק, שתפו את הסרטון עם חבר שאוהד מכבי תל אביב, ואנחנו נתראה אולי בחצי הגמר. אני מנסה להשיג כרטיסים בבאר שבע הפועל תל אביב. נתראה. זהו. אהבתי. אתה תגיע קרוב מאוד. קרוב מאוד אתה תגיע.